הנה החדר שלי. אני יושן כאן על המיטה הזו. היה לנו עוד חבר אחד שהלך לעולמו מסכן. הוא כל החיים שלו גם כן חלה פה, הלך לרמב"ם, והיינו 3 חבר'ה. בצורה קבועה היינו פה. מי יודע? אולי נלך, אולי נחזור ככה חיים, אלוהים יודע. השם שלי הוא איוב גיסוב, ג' ס' ו' ב', משפחה זה איוב. יליד 1941, נולדתי באדמה של עברית. אבא ל5 ילדים, סבא ל17 נכדים ברוך השם, בגיל 73. ואני נמצא פה, למה אני קשור לפה? השורשים שלי עמוקים פה. Because 1948 kind of people, or in 1947 kind of people. اسم الله عليك، اسم الله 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 عليك. صبايا يلا يلا هاي هاي تصبر. تخافوش اذا حدا صمت منكم معي بودرة للتصميت. كلها דרך, והסמטאות היו מרצפות באבנים כאלה. כל הכפר. זה מה שנשאר. זה מזכיר לנו את העבר. לא עזבתי את המקום בכלל. אני כל הזמן נמצא פה. מ-72 אין שבוע שאני לא נמצא פה. אני בא לפה והולך הביתה לבקר בבית ואני חוזר לפה וככה אני חי. בהתחלה הכירו בנו כפליטים, אחר כך הפסיקו לתת לנו את זה. למה אז בן גוריון אמר אין לנו פליטים בתוך המדינה, למה שהנורות תספק להם? ואני זוכר את זה יפה מאוד, פעם בשבועיים הייתי הולך למנזר של הנזירות, מחכה בתור, הייתנו לנו איזה ליטר חלב אבקה עם כמה חתיכות גבינה כעזרה. ואת יודעת מה זה ילד שעומד כל היום בשמש בתור לקחת ליטר חלב. מה אני צריך את זה? למה אני הייתי פה? הייתי אוכל עשבים. بني خريف بحيي بنوكي هلا لبدمهن بعرقهن جدود بنوكي وحكومة إسرائيل لو تدفع لك بربنوكي منبيع من أرضك حبة تراب. شوي شوي بنطلون شوي شوي. دير بالك بالك. يلا وسع. كل شغل الخصوة. عنك هيا معك. لا ولا يهمك عمي أنا خفيف. أنا إيدك أنا جرم صغير عمي. אתה שומר את הצערים שלנו פה, זה מחזיר אותי 65 שנה אחורה. ככה מזכיר לי איך אנחנו חיים כמשפחה אחת. אמרו שאנחנו כמה משפחות, אבל איך שהיינו מלוכדים, איך חיינו ביחד. יש להם אמונה שלמה, שיום אחד הם יחזרו לפה בחיים. וזה מה שמנחם אותי. שדרכם, החלום שלנו, כן, הוא יתגשם. אם לא יתגשם על ידינו, החלום שלנו שנחזור לפה יהיה על ידם אינשאללה. ותאמיני לי, עכשיו בחור אחד אומר לי שהוא בלילה הוא התקרר, כי היה לו קור, כן? כמעט לא ישן. נשבע לך, מתי שאמר שאני התקררתי, כן? כאילו מישהו נתן לי ככה, דקר אותי בפנים. את מבינה? כאב לי איך הוא התקרר הילד הזה. איך? בלילה. כאב לי.
كل شي وحياة عينك قص الجدلي وصعب بحيلنا وبحيلنا أبغنك انتكم من هديك لا بدعتهم حال رديك قربت من شبر العطيك دربي خليتهم قلب ظل وظل عيد عن الجيش يا كمل الخناطير بعد عن الجيش يا ويشي واللي عن الجيش يا بيلو يا بيلو אני נטשתי את רמי, שבמלחמת לבנון השנייה באו מהביטחון, ביקשו שאני אעזוב, לחזור לרמי. אמרתי להם בשום אופן, אני לא עוזב, אני רוצה להישאר פה. כל המלחמה אני הייתי פה. זה שעה הכי קשה בשבילי הייתה. קודם כל פחד, מי שלא מפחד הוא לא נורמלי. נכון? אם חס וחלילה יפול איזה משהו פה, את מבינה? מצד השני הבנים שלי והנכדים רחוקים ממני. זו השעה הכי קשה שעברה עליי. התקופה היא. لا لا عمي واحد تاني. هذا بالامر الابيض ولا خليه؟ لا خليه يا زلمه، ما بطعمي فيه هذا. تصلموه انا بخيه. البصل حط لهم يا متصاف. لا حط طلع، حط قشرة على راسك بالضبط تدمع عينيك. هذا كم عندك هات. بخيان يا رقيش. لا عشانك امين. ناس كثير بتتساءل من كل هالناس اللي في عمان. سألت MC من لبنان عن وضع الوايت مان. بشوف موظفين السفارة بالسوق بس بكرة بطلوا سوق. تشعر بارتياح مع السياح وهم عم بيدرسوا. אומרים שיהיה זכרם ברוך בחללים שלנו. תראי, נפל לנו חללים גם כמאנשי אקרית, אל תחשוב. יש לנו חללים מאקרית. כן? בטח. תראה, ב-48' כשהעבירו אותנו לרמי, אז התגייסו קבוצה של בחורים מאנשי אקרית לצבא, ואחד נהרג. קראו לו חליל יוסף תועמי. הרמטכ"ל בני גנץ אמר בטקס כי לא לשווא אנו מכנים את הנופלים והנופלות מלח הארץ. הם תמצית דמעותיה של הארץ וזהב אדמתה. הוא ציין כי חרבנו מושחזת מתמיד, וכי מי שצריך לדעת יודע שאין יעד שזרועו הארוכה של צה"ל אינה יכולה להגיע אליו. לא נחסוך ביזע כי אנו מבקשים לחסוך בדם ובדמעות, אמר הרמטכ"ל. לקראת יום הזיכרון ויום העצמאות הוטל סגר על שטחי יהודה ושומרון. כתבתנו כרמלה מנשה מוסרת כי הסגר יוסר מחרתיים בחצות. עורכי החדשות רון נסיאל ורמי עדן. התחזית, מחר לא יהיה שינוי של ממש בטמפרטורות.